כן, הכל בסדר. איך החיים? אתה יודע, שמרתי תורה, שבת, זה... יצחק, בסדר? מה? לא, יצחק בסדר. הילד בסדר, מסיים תיכון, 5 יחידות מתמטיקה. שיהיה בריא, סעדה דשמיא. אני צריך שתקריב אותי. כן, אלוהים, כן. אני אקריב את יצחק, זה בסדר. יופי. היום? כן. טוב, תן לי מחר. היום. בסדר, אין בעיה. תמסור דש לשר. נמסור דש לשר. ואם בא לך להקריב גם משהו לא, שהשבת. אתה לא מקבל את השרימפס משבת. דרך אגב אסור שרימפס. מה אסור שרימפס? אסור. טוב, בסדר. ביי. אלוהים רוצה לדבר איתך. הלו. שומע? כן, אלוהים. בסוף לא צריך לעשות בוטל. בוטל? מה, כאילו לא עושים את זה? לא הורגים אותו? כן, בגלל שאמור להמשיך את הדורות שלך. וואי, נשמע. יאללה, יצחק. הלו? משטרה? אבא שלי ניסה לרצוח אותי.